באנו לדו-יומי לסכם את מה שעשינו בנובמבר. הרעיון צמח מענת, אמרה למה כל הזמן דוקומנטרי, בוא נעשה עבודתי, ויצא מזה משהו שהוא מאוד ראשוני בחוויה שלו, אבל נכניס אתכם לאיזשהו מימד של איך עובדים בסרט שצריך לחשוב משלב התסריט, עם שיתופי פעולה, עם שינויים שיש, עם אתגרים שיש. אני פשוט בא לי לעשות סרט על הערבה. המטרה היא להעלות לשיח הציבורי את נושא הערבה. כי אחד הדברים שלפחות לי באופן אישי נורא הפריעו במפגשים שלנו פה, זה באמת לראות את חוסר ההכרה בפעילות המטורפת שקורית בו. אני חושב שאיזשהו סרט עלילתי טוב שיצולם ויתוסרט ויערך באופן מקצועי יכול באמת לשמש איזשהו מנוף באמת לעלות לשיח הציבורי את המקום הזה שהוא מדהים. אני בשם האגודה מה? חבק אתכם. אנחנו נמשיך להגיע, אנחנו מאוד אוהבים כמו שאתם יודעים שאנחנו אוהבים אתכם, אבל צריך לחשוב איך ממנפים לחיוב את מה שאתם עושים פה. כי אתם עושים המון שבערבה ירגישו יותר טוב. זה בהיבט הזה. הסיור שלנו היום בערבה, התחושה שלי היא מאוד מלאה בהיבט החברתי, ריגושי, מחבר, עם הרבה קשיים. אני יצאתי עם כאב בטן. תודה לענת. תודה לפני. ממש תודה רבה על הכנסת אורחים.